שלום וברכה, אנחנו לקראת שבת, פרשת ניצבים, שבה עם ישראל מתכונן, כמו שהזוהר הקדוש אומר, אתם ניצבים היום, הזוהר אומר, דע ראש השנה. ניצבים לפני השם ומתכוננים, והמחשבות שלנו בדרך כלל הם על יום הדין, הפחד, שזה, ודאי שזה דבר שיש בו מעלה, אבל צריכים לדעת שזה לא העיקר. בראש השנה צריך לבוא מתוך שמחה, מתוך רצון להמליך את הקדוש ברוך הוא, מתוך ההכרה שמלכות השם בתוכנו. זה הדבר המרכזי של ראש השנה. נכון, כשאם אנחנו ממליכים את השם, אז אם הוא המלך שלנו, צריכים לשמוע בקולו, לעשות את רצונו, לגלות את מלכותו בעולם. טוב, בסדר, זה כבר נגזר מזה. הדבר הזה הוא נקודה מאוד מאוד חשובה, וגם תחילת הפרשה רומזת לנו על הדבר הזה. אם נשים לב, פרשת כי תבוא מסתיימת בקללות גדולות מאוד, ארוכות וקשות, ופרשת ניצבים פותחת באיזושהי אווירה יותר טובה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, שכם, שבטכם. רש"י אומר שהפרשה הזו, משה רבנו אומר לעם ישראל, אתם, כן, אל תפחדו, כולם נבהלו מכל הקללות שהיו בכי תבוא, וחזרו לאחוריהם, ברחו, איך נעמוד בכל הקללות האלה? אומר להם הקדוש ברוך הוא, אין לכם מה לדאוג, אתם ניצבים היום, הרבה הכעסתם לפניו, ולמרות זאת, הוא השאיר אתכם. רגע, מה משה רבנו אומר פה? אומר להם, שמעו, עזוב, כל מה שהיה קודם זה סתם, זה לא באמת. מה זאת אומרת? קללות האלה הן קללות אמיתיות. לצערנו הרב, אנחנו יודעים שגם הם התקיימו. ולא לפני הרבה שנים, בדורות של ההורים שלנו, מי שעבר כמו שעבר באירופה. כל הדברים האלה התרחשו אחד לאחד. אז מה זאת אומרת? מה, משה רבנו אומר להם, זה בעצם לא אמיתי? איך יכול להיות דבר כזה? ודאי שלא. אלא כוונת משה רבנו באמת היא, נכון, יש קללות. ואדם יכול לבחור ללכת בדרך של הקללה. אדם שבוחר ללכת בדרך שלו, עוזב בדרך השם. אבל אם אתה מצטרף לכלל ישראל, ומתחבר לשורש האלוקי שלך, אז גם אם חלילה אתה עושה טעויות, אבל לדבר אחד בסיסי יש לך. אתם ניצבים היום לפני השם אלוקיכם, אשריכם, שבטכם. לא משנה מי אתה, לא משנה מאיזה דרגה אתה שותף להמלכת השם. כשאנחנו בעולם לבד, כל אחד עם עצמו, אז יש הבדלים. אדם אחד הוא יותר דרגה גבוהה, הוא ראשיכם, הוא חוטב עצים, איזה פער ביניהם יש. אבל אם יש לנו מלך אחד לכולנו, אב אחד לכולנו, זה לא משנה בכלל מה הדרגה שלנו. כולנו מחויבים באותה מידה לקדוש ברוך הוא. כשאנחנו באים בענווה הזאת, בהמלכת השם הזו, אז באמת אנחנו ניצבים לפני השם אלוקינו. ניצבים עומדים לא רק במובן של ניצבים שאנחנו יכולים לעמוד ולא ליפול, ולא להיבהל מהקללות, כי יש בנו דבר גדול מאוד, אלא ניצבים זה גם במובן אולי של להנהיג. כן, כך כתוב אצל בועז, כתוב, והינו ניצב על הקוצרים. או אצל יוסף הצדיק כתוב, והנה כמה אלומתי וגם ניצבה. כן? אלומותיכם שכוון על אלומתי, כלומר הוא ניצבה, כלומר היא מנהיגה. יוסף אומר, אני מנהיג את הקוצרים, אני מנהיג את האחים שלי. כלומר, כדי להיות ניצבים, להיות מנהיגים את עם ישראל, צריכים להתאחד בתוכנו, צריכים לדעת את המעלה של כל אחד. יש הבדלים בין בני אדם, כל אחד זוכה בדברים אחרים, אבל אם אדם מתלונן, למה הוא לא זה והוא לא זה, אז הוא בעצם לא מבין מה התפקיד שלו בעבודת השם. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את כל הכישורים שהוא נתן לו כדי שהוא יעשה במה שהוא את המלאכת השם. הוא לא צריך להסתכל מה השני. לכן אין הבדל בין ראשיכם, זקניכם, שוטריכם. כולנו מחויבים ומשותפים להמלכת השם. זה עניינו של ראש השנה. זה הדבר המרכזי. כשמתרכזים בזה ומבינים את זה, השמחה פורצת, השמחה נובעת מהלב, ובעזרת השם אנחנו רוצים לברך את עם ישראל כולו, שנזכה כולנו לקבל עלינו את מלכות השם, לא רק בראש השנה, אלא מתוך ראש השנה לכל ימות השנה, שכל יום ויום נרגיש השם הוא המלך שלנו, אנחנו
ממליכים אותו, הוא מתגלה בתוכנו. מתוך זה בעזרת השם נזכה, הוא ייתן לנו קרדיט, ייתן לנו שנה טובה, מבורכת, כי אנחנו ממלאים את הייעוד שלנו, ובעזרת השם כל הברכות יחולו על ראשנו, שתהיה שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, ושבת שלום ומבורך לכולנו, אמן.